מישהו? משטרה, צה"ל! משטרה, צה"ל! פצועים! יש לי פה הרוגים 1, 2, 3, 4, 5 הרוגים. יש פה מישהו, יש לי פה שוטרת, יש לי שוטרת הרוגה פה. יש בפנים. אוי ואבוי, אוי ואבוי. יש פה הרוגים, כולם הרוגים, כל הבמה הרוגים, כל הבר הרוגים. יש פה מישהו עם סימן חיים, שייתן לנו סימן חיים. מישהו שיכול לתת לנו סימן חיים, מישהו עם סימן חיים. אין? שום סימן חיים? לא. היא מתה. היא מתה. היא מתה. מישהו, בבקשה. מישהו יכול לענות?